זכינו עכשיו בוועידת הרבנים באירופה לעשות פגישה בין רבנים צבאיים שפועלים פה בגרמניה, וכמובן הקשר שלנו עם הצבא הישראלית, הצהל, מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו יכולים ללמוד הרבה, אבל אנחנו יכולים ללמוד הרבה מאחד השני, ובגלל זה אנחנו בגישה בין הרבנים הצבאיים, ובעזרת השם זה היה הפורום הראשון במסגרת הזו, ואנחנו רוצים להמשיך להיות בקשר עם אחד השני. הנטוורק זה מאוד מאוד חשוב, ללמוד מאחד השני מה הניסיונות של מדינות אחרות עם הצבא. מעניין מאוד ומרגש מאוד האמת. למדנו מה קורה בארץ, שזה קצת שונה ממה שאצלנו. לא רק שרוב החיילים הם יהודים בארץ, ואצלנו כמעט כולם גויים, אבל גם החוויה ומה הם יכולים לתת לנו מבחינת תמיכה, ואיך אנחנו יכולים גם לתמוך בהם וגם אחד בשני באופן אישי. דרך כלל מי שהולך לצבא בלגיה הוא לא כל כך דתי, אבל היהודי אירופה, אפילו אם הם לא דתיים, הם מקושרים ליהדות, והשאלות שהם ישאלו אותי לא יהיו דומים לשאלות ששואלים רב צבאי בארץ בדרך כלל, כי זה עובד אחרת פה באירופה. אבל הם מאוד צריכים הרבה פעמים צריכים את התמיכה היהודית, זה יהיה פחות ברמה ההלכתי של שמירת שבת וכדומה, אבל שהם צריכים לוויות ודברים מהסוג הזה, או גם בכל, גם אחד פנה אליי לאחרונה בגלל שהוא יצא עם ספינה לכמה חודשים, הוא עזב את אשתו ונוצרו בעיות, הוא נזר, הוא שאל יצאתי. לפעמים הקצינים וכל האופי של המקום לא מבין מה זה להיות יהודי, אבל הם פתוחים לעניין, והם כשמסבירים להם כמעט בלי חורג, הם מקבלים את זה והם מעריכים את זה שיש יהודים שמשרתים. מצד הצבא הגרמנית יש לנו ממש הרבה כבוד. כל ה-general staff רוצים לעבוד איתנו ביחד, והם עוזרים אותנו מאוד מאוד עם הרבה הרבה תחומים להקים את המערכת ולהיות בקשר עם החיים היהודים, וכמובן הם גם סומכים עלינו בכל מיני תחומים איפה שאנחנו יכולים לתמוך אותם בעבודה שלהם בקשר, וגם החינוך האתי, כי זה מאוד מאוד חשוב להבין שהרבנים הצבאיים בגרמניה הם לא רק אחראים על החיים היהודים, אלא גם אחראים על חיים לא יהודים, וגם על החינוך האתי של החיים האחרים.